טוב, אנחנו עם דוד. שלום דוד, בדקת לדביר דופק? הוא בסדר? דביר, אתה בסדר? כן. איפה נתחיל את הדיקור סיני? אנחנו רוצים שאתה תבחר. אני מחזיקה כוס מים ביד. בידיים, אוקיי. אז המחט הראשונה כבר מוכנה אצלך, דוד? מוכנה ומזומנת. תראו מה עושים כאן אצלנו כדי להופיע על במה אחת עם הפיג'מות. הנה המחט הראשונה. דביר מוכן ודוד מוכן. בוא נרים את היד למעלה. תנשום בבקשה. נרים את היד למעלה גבוה גבוה. אתה נושם? דביר, אתה בסדר? כואב? בסדר? כן? אתה מוכן להמשיך? אתה אמיץ מספיק כדי להמשיך? אוקיי. חברים, אל תנסו את זה בבית, בטח לא אם אין לכם רופא צמוד. לאן נמשיך, דוד? מה עם הרגל? עכשיו ברגל. יאללה, קדימה, ברגל. תנשום. ולהוציא את האוויר. אני חושבת שדביר מאוד מאוד אמיץ. שני מחטים, שני מחטים, מדהים. כל כך הרבה בשביל להיות עם הפיג'מות על אותה במה אחת, זה הזמן. מיד אנחנו פותחים את ההצבעה לדביר. כן? יאללה, קדימה, נמשיך. איפה נמשיך? צריך מחט. איפה הוא הכי מפחד, הוא אמר? בלחי, נכון? הוא צריך מחט. אני לא יכולה לעזור לך עם המחטים, אני נורא מצטערת. האם אתה מוכן שדוד ידקור אותך בלחי, והכל בשביל לנצח בתוכיחו ולהופיע עם הפיג'מות? אין בעיה. הולך על זה? כן. תשמע, הכי אמיץ בעולם הילד הזה. אז דוד. קדימה. המחט אולי הכי מפחידה מכולם, בלחי. נשימה עמוקה. אבל רגע, רק רגע, לפני זה. מה? בעדינות, בסדר? מה? בעדינות. בעדינות. זה בעדינות. בעדינות. תן לי רגע לגשת אליו. כן, בבקשה, אנחנו בבקשה. רגע. בבקשה, עדי פה מסתובבת עם כוס מים. כן, אני צריכה לשתות את המים האלה עוד רגע. וואו! תגיד לי, בלחי, למה שמים מחט סינית? למה זה עוזר? דווקא הלחי גורמת להרגעה של הגוף. אז זה טוב לך, כי אתה תהיה רגוע. מה עם מחט במצח? זה גם להרגעה. גם להרגעה? בוא נרגיע את דביר, בוא נרגיע את דביר. הוא נראה לי קצת לחוץ, אתה לחוץ? אתה רגוע? כן. אתה מדבר איתנו? כן. אתה מזהה אותי? בטח. מי אני? תלו סרט. ומי אני? אגב, אם אנחנו מדברים על מחטים, חבל שקובי מחט לא נמצא כאן, זה יותר פשוט. משלים לנו את התמונה. דוד, אחת אחרונה, במצח. חברים, אתם תספרו מ-3 עד 0. וזוהי המחט. האחרונה!